קבלת תנאים מיוחדים לחברי צוות ברשתות השונות לדיור מוגן איכותי הפרוסות ברחבי הארץ. אנחנו נמצאים במסע ומתן ובדיקה של הנושא בצורה יסודית. אתם תקבלו עדכון מאיתנו. יוסף נחשון גר בדיור מוגן במשען חולון, שם קיבל תנאים מועדפים כחבר צוות. יוסף מספר לקהל על שביעות רצונו מההסדר של צוות ומהדיור. היום אני מגילת משען הופיע באתר. פעילו הרבה מאוד פעולות למען החטיבה, יש קשר. חוץ, זה לא נכנס. הגענו למסקנה פשוט להגיע למשען. קודם כל, לבית אבות קראו להם אז בזמנו. עכשיו קוראים להם דיור מוגן. עוד מעט יקראו להם דיור משוריין. אני כאן, צורת חיים אחרת יותר קלה, יותר חופשית, שתוריד קצת מהעול והיום לא משלנו. ובחרנו במשען חולון. וכל הפעילויות האלה ניתנים להגשמה בתוכניות של הבידור, בחוגים שקיימים, במשען, ריקודים, ריקודי אב, ריקודים סלוטים, מחשבים, חדר כושר, התעמלויות, הכל יש שם, מי שרוצה לגור שם ולהפסיק לדאוג כל יום על מה שנעשה היום, מה שנבשל היום ומה שנוכל היום ואיפה נהיה היום, וכל זה, זה המקום היחידי באמת שאפשר לעשות. וזה לא מנתק אותנו מהמשפחה, להפך. להפך, אנחנו מזמינים מדי פעם את כל המשפחה. יש בבניין שלנו למטה מועדון, כולנו נשארים, מתאספים שם, פותחים שולחנות, שרים, הילדים משחקים על הדשא, ונהנים אלף פעם יותר מה שהיה בעבר הזה. אני רוצה להזמין את נעמי תומר, בת זוג של...